שטייטל מנש מיטה קפליץ', ובוז'י, שטייטל מנש מיטה קפליץ', אז זו איזה. מי זה נעזו היא? ואת, ונזר אל עזר, מסתכנת אף, מסתכנת איש. בוז'י, שטייטל דעות נהיה להם, תמות מן קפליץ', בוז'י. אפילו מזולדיות אין דם קפליץ', לא סתיר שביל. מדופנה מניע את מטפס, לא איזה שבעיה. אפס עזו, תראו ואת השלוף, מוציא זה ואת עשו את הדעת. אבל סוף סוף, אבל זה צמדו יוצא זמן. אין חוי, כשהוא יקן טפס, הראש לפן, דיה לפוף, נוסמי זה היה פוף. זוג איך אך תאי ראין. עוד קימן תיק, מי זה 30 יום קודם לפירים, אם דוס ודן 30 יום קודם לפסח. יידי שקינדר בשעה זה נם בשמחה. תין זה צי הזה לכם בוי רדי קייניוני וסמיכנס נשפור שטל וסמיכה ברן. אין דבלדו בווי שזה נלוסטינק נשדם בשמחה. אך צריכה גלגנית, אמות הזו יפלגית תסיבס נשדם בשמחה.